עד היום תקיפת הכור הגרעיני בסוריה הייתה תחת הכותרת לפי פרסומים זרים. החל מהבוקר ישראל לוקחת אחריות מלאה על התקיפה שביצעו טייסי חיל האוויר בלילה של בין החמישה לשישה בספטמבר 2007. היעד כור גרעיני בשלבי הקמה בדיר אזור. המרחק 450 קילומטרים צפון מזרחית לדמשק. בשנת 2003 החלו לאסף חומרים שהתריעו על התפתחותו של איום גרעיני ממשי על ישראל. בסוף שנת 2004 המודיעין מזהה סיוע של מומחים זרים לפרויקט הגרעין הסורי. אמן והמוסד משיגים פרטי מידע רגישים. רק בינואר 2006 עולה לראשונה אפשרות כי בסוריה מוקם כור גרעיני. לימים תוגדר נקודת הזמן הזו כנקודה קריטית. שלושה חודשים לאחר מכן יזוהה המבנה עצמו על ידי אמן, ומרגע זה המוסד נכנס לתמונה עד חודש מרס 2007, אז מגיעה ידיעת הזהב. בשלב הזה נערכים לאפשרות למתקפה על הכור. הדרג המדיני וצמרת מערכת הביטחון מחליטים לאחר הערכת מצב וניהול סיכונים לתקוף את הכור בתוך 12 שעות מרגע קבלת הפקודה. בלילה בין החמישה לשישה בספטמבר 2007, מעט אחרי חצות, הגיעו לחדר המצב האווירי כל ראשי המדינה וצהל. המבצע שהחל בשעה 10:30 בלילה, הסתיים עם שובם של מטוסינו לבסיסם בשעה 2:30 לפנות בוקר. אמן העריך אז כי הכור נפגע ללא יכולת שיקום. צהל נערך להסלמה והידרדרות, אולם למעט שיבושי קליטה ללקוחות הלוויין יס וכמה פטפוטים מיותרים בתקשורת הישראלית, אסד עצמו לא העז להרים את ראשו ולהודות במכה האנושה שנחתה עליו.